השר בר לב, אנחנו צריכים לדבר על האלימות במגזר. המתנחלים, כן, מה עושים איתם? לא, לא, אני מדבר על המגזר הערבי. מה, גם הם מאלימים? כן. כן. אז מה אתם יושבים פה על התחת? למה אף אחד לא מתקשר למשטרה? מה המספר של 100? תנסה 1-0-0. בצורה, לא? לא עונים. בטוח שזה המספר. בטוח? אוקיי, טוב, עזבו את זה, תעדכנו אותי ואני אגיד לכם מה עושים, אני הייתי בסיירת מטכ"ל, קדימה חבר'ה. בנגב, בדואים מקללים שוטרים, יורקים עליהם, לוקחים להם את הניידות. אוי, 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 זה באמת לא תקין. אני שוקל לראות את זה בחומרה. לא, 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 בחומרה יתרה. אדוני אסף, 9 אזרחים נהרגו באום אל-פחם, על ידי ארגוני פשע, אתה לא יודע מה קורה שם. זה לא בסדר, וזה מנוגד להחלטת הממשלה, צריך להודיע לאחראי לדברים האלה. רק שנייה, חברים. שלום, מי זה? אני. למי התקשרת? אליך, למי ענית? לך, מה רצית? אני בישיבה איתך. מה רציתי ממך? אני לא זוכר, דבר אחר כך, יש לי פה עניינים קצת יותר דחופים. חברים, עוד משהו? השר, בכל יום העבריינים מוצאים להורג אזרח ביישוב ערבי. אז שלא ילך ליישוב הזה. אנשים לא לומדים לקח, פשוט לא לומדים לקח. אחר כך באים, ואנשים אחרים ששירתו בסיירת מטכ"ל צריכים לפתור להם את זה. זה לא בסדר. מושעים שורפים חנויות בדרום בגלל פרוטקשן. כי בטח עסקים לא שילמו בזמן. שישלמו בזמן, לא ישרפו להם. חבר'ה, אני לא יכול לפתור את כל הבעיות לבד. חברים, אמנם לא הייתם ביחידה, אבל גם אתם יכולים להפעיל קצת את הראש. אני רוצה לשמוע רעיון. אדוני השר, עם כל הכבוד, אני חושב שאתה לא מבין את חומרת הבעיה. תרשה לי להסביר. אין יום שלא נהרגים בו אזרחים ערביים. כן. יש המשך למה שהתחלת להגיד עכשיו. מה עושים? מה עושים? אני אחשוב ואני אטפל לזה. מתי? נראה לי שבקרוב, זה נושא חשוב, לא? תעשה משהו, אתה לא קיים. וואו, מישהו פה, אורי מירמורי. אדוני השר, אולי בכל זאת תציע משהו מעשי. בסדר, סגור, אני אדבר עם שרת הפנים ונסדר את העניין. מה תסדרו? תמ"א 38. להגדיל את שטח בתי הקברות במגזר. עוד משהו, חברים, אני לוהט. חבר'ה, מישהו יכול לעזור לי? נגמרו לי האותיות בטוויטר. פצקה רשת, נעלם לי. ולא אחרת, זהו זה.